פרי חכם, תורת הקבלה ומהותה, בעמוד קנ"ט. למדנו את העמוד הראשון, אנחנו נמצאים בקנ"ן מעילא לתתא. למדנו את הגדרת חוכמת הקבלה, שעניין של התגלות אלוקית, מסודר בדרכיו בכל בחינותיו, ממה שנגלה בעולמות ומה שעתיד להתגלות. תודה רבה. ובכל האופנים שאך אפשר לפעמים להיגלות בעולמות, עד סוף כל הדורות. אם כך, מה שאנחנו רואים, שהגדרת חוכמת הקבלה היא איזשהו סדר שצריך ללמוד אותו. סדר העולמות. זה כמובן תלוי גם בנפש האדם, כי גם נפש האדם בנויה כסדר העולמות. עוד למדנו שוודאי שלפועל יש תכלית. דהיינו לבורא יתברך, שברא את הבריאה, יש תכלית. וכל הבריאה היא לצורך נתינת הרגשה של עונג, של עושר לנברא. לכן היינו צריכים לחפש היכן הוא צריך אותו נברא להרגיש את העושר הגדול הזה שהבורא הכין בעדו. ואמרנו שהרגש השכלי המוקנה לאדם הוא החשוב ביותר. הוא ניתן לאדם ורק שם הוא יכול להרגיש את הקשר האמיתי עם אלוקיו. שאלנו לאיזה צורך עשה הקדוש ברוך הוא את כל הבריאה הזאת. כל הכבודה הזאת, כל התולעים והרמסים והאנשים שנראים כאילו כל הפרטים, פרטים לא חשובים לאדם, שואל למה אני צריך את כל הפרטים האלה? שאני לא יכיר אותם אף פעם? את כל מה שנמצא בים למשל, יש כל מיני יצורים בים שאדם באופן רגיל לא יראה אותם. ואנחנו רואים שכל פעם מתגלים בעלי חיים חדשים, צמחים חדשים, דברים חדשים שמתפתחים. שואל בשביל מה כל הכבודה הזאת, מה כל הפרטים האלה בשביל האדם. אם בסופו של דבר הנפש השכלית היא המקום שבו צריך לקבל את כל ההטבה, אז לכאורה היה די, רק תברא את הנפש השכלית, תיתן לה את ההטבה ודי בזאת. ועד לכאן הגענו. מעילא לתתא. אומר סוף, נודע שסוף מעשה במחשבה תחילה. ודאי כך אצל הבורא, אבל גם אצל הנברא שרוצה לפעול באופן הנכון, ראוי שיהיה ככה. ונותן לנו משל כדי להבין את העניין. אומר, כי אדם בטרם שמתחיל לחשוב איך בונים בית, הרי הוא מעלה במחשבתו עניין הדירה שבבית. דהיינו, הדירה שבבית, הכוונה איך הוא ידור בבית. אם יש לו עניין בבית לדברים מסוימים, אז הוא יצייר את הבית או יתכנן את הבית על פי השימוש שהיא התכלית. אם הדירה בבית היא התכלית, ולא למשל לשחק כדורגל בבית, אז הוא יבנה את הבית לא עם דשא ושערים, אלא יבנה את הבית עם חדרים, חדרי שינה, מקלחת וכו', שזה יותר מתאים לדירה. הרי ברור לכל בר דעת, שאם אני בונה דירה לצורך מגורים, אז זו התכלית, ובהתאם לזה תבוא התוכנית. ואחר כך מעיין בתוכנית הבניין, שתהיה מוצלחת אל התכלית הזאת. כן העניין שלנו לאחר שנתברר לנו באור התכלית, שמה הוא? שירגיש את אלוקיו, שישמש את אלוקיו. הנה יחד עם זה מבואר לנו, אשר כל סדרי הבריאה, בכל פינותיה ומבואיה, ומוצאיה ארוחה ומסודרת בכל מראש, רק על פי התכלית הזו, שיתפתח מתוכה המין האנושי, שיעלה במעלותיו עד שיהיה מוכשר להרגשת אלוקיות כמו הרגשת רעב. דהיינו התוכנית וגם הביצוע, אבל קודם כל התוכנית חייבת להיות לפי התכלית. ואם התכלית הוא להרגיש את אלוקיו, כך בנויה התוכנית. לא פעם אדם לא רואה את היסודות של הבית, שהם
תמונים מתחת לאדמה, והוא לא רואה את כל הברזלים שנמצאים בתוך הקירות, והוא לא רואה אפילו לא את הטיח שמאוד קרוב אליו, והוא רואה רק את הצבע מבחוץ. ובכל זאת, ברור שמי שתכנן את הבית, עשה את כל הפרטים האלה לטובת כך שהאדם יוכל לדור בבית. אז ראשית צריכים לדעת שכל הפרטים שנמצאים בעולם נצרכים לאדם, גם אם נראים לו כלא חשובים. אם תיקח ילד קטן ותגיד לו שיש ברזלים בקיר, אז הוא יגיד אולי אפשר לקחת אותם לשחק בהם, או שהוא לא יבין בשביל מה צריך אותם. אותו דבר מבחינת בניית הנפש של האדם. יש לנו הרבה דברים בנפש שאנחנו צריכים אותם כיסודות נפשיים ברורים, שהאדם האמיתי צריך להיבנות מהם. אבל האדם לא מבין למה הוא צריך אותם. מדוע? כי הוא כמו ילד קטן שלא יודע כיצד בונים בניין. אבל הוא צריך לסמוך על הבורא יתברך, שיודע כיצד צריך לבנות את נפש האדם. והוא נתן לנו דרך מסודרת. אז כל המעלות האלה, אומר בעל הסולם, הם כמו שלבים של סולם, ארוכים ומסודרים, דרגה אחר דרגה, עד שנשלם ומשיג את תכליתו. ותדע שהכמות והאיכות של אלו המדרגות נערכות בשתי מציאויות, שם א', מציאות החומרים הגשמיים, ב', מציאות השכליים הרוחניים. אז מה זה החומרים הגשמיים? אומר כל מה שבא מאלה לטאטה, מהמופשט למוחש, מהדבר הלא ידוע לדבר המגושם, מההרגשה הכללית להרגשה פרטית מאוד של הייחודיות של כל פרט ופרט, שזה מעולם אין סוף עד לעולם עשייה ועד לנקודה הגשמית ממש, כפי שראינו בבחינת עולם אחד שהוא עולם אין סוף, שאמר עד הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, שהתגשמות של ההרגשה. ולמדנו כבר בפתיחה לחוכמת הקבלה ובתלמוד עשר ספירות מתי כלי הוא רצוי לתפקידו, רק אחר שהוא עובר את השלבים של התפשטות האור והסתלקותו. דיינו שהאור צריך להתפשט לתוך עם הרצון, לאחר מכן הוא מסתלק מהרצון, לאחר מכן נותנים אותו מעט, ואז קונים הרגשה חזקה של אותו כלי, של אותו רצון, ולפני כל ההתפתחות הזאת, שהיא התפתחות שהיא ממצב האור עד מצב הנקודה של ההתגשמות, של ההרגשה החזקה של ההשתוקקות, של אותו רצון, זה נקרא מאלה לטאטה. זה נקרא מציאות החומרים הגשמיים. ויש מיטאטה לאלה, שזה מציאות השכלים הרוחניים. דהיינו, ידיעת הצורות שנבנו מהחומרים. וזה הפעולה של התחתון, שצריך לחזור, למרות שכבר יש לו את ההרגשה הפרטית, את ההרגשה של הפרטיות החזקה שלו, למרות זאת, הוא צריך לחזור עד האינסוף חזרה. אבל בלי לאבד את הרצון הפרטי שלו. וזו התנועה בחומת הקבלה. לומדים מאלה לטאטה, ולומדים לאחר מכן איך חוזרים מטאטה לאלה, מלמטה עד הנקודה העליונה ביותר. מסביר לנו, דני מציאות החומרים הגשמיים הוא סדר של התגלות אורו יתברך מאלה לטאטה, ממקור הראשון שנחצב שיעור וכמות של אור ממהותו יתברך עד ביאתו בצמצומים, צמצום אחר צמצום, עד שנתבע ממנו עולם הגשמי, עוברויות גשמיות בשפל תחתיתו. אז מאלה לטאטה זה מהתוכנית התכליתית עד הגשמי שיכול לבטא אותה ביותר, אבל עדיין בלי התערבות התחתון. עוד לא באתי לגור בדירה, אבל הדירה מסודרת עד הפרט האחרון לפני שנכנסתי לדירה לגור בה. מיטאטה לאלה, דהיינו מהגשמי עד השימוש התכליתי. אז יש מהתוכנית עד הבנייה של הדירה באופן תכליתי, עד שהקבלן נותן לך את המפתח להיכנס לדירה, ולאחר מכן
יש מיטת הלילה, אתה צריך עכשיו לגור בדירה. אבל תאר לך שאתה נכנס לדירה, עשו לך דירה מאוד יפה, עם חלונות מאוד מיוחדים וחדשים, ומה שאתה עושה, זה אתה מתחיל להכניס סוסים, כלבים וחתולים לדירה. או שאתה משחק בדירה כדורגל, או שאתה, כל אחד קיית הדמיון הפורא עליו, משתמש בדירה לא כפי הראוי לה. אז אתה פועל מתת הלילה, בצורה לא טובה. בא אותו מתכנן, אותו אדריכל לדירה, ורואה שהכנסת דברים לא ראויים לדירה, ואתה עושה שימוש לא טוב בדירה, אומר, כל התוכנית הזאת, כל היגיעה על כל פרט ופרט בדירה שעשיתי, עשיתי את זה בשבילך. פה הייתה אמורה להיות המיטה, שמתי לך פה מתק שאתה הולך לישון, תוכל לקבל את האור ולא תצטרך לקום מהמיטה. ואתה לקחת את המיטה, שמת אותה במטבח, מה עשית? איך אתה יכול לחיות ככה? לא לפי התוכנית. הרי אתה לא תקבל את השימושים הראויים בדירה הזאת. וכל כך הרבה עמלתי ותכננתי ועשיתי, כדי שיהיה מותם בדיוק לנפשך. ועשיתי לך את המתגים בגובה שאתה יכול להגיע אליהם, ואתה שמת אותם על התקרה, כל פעם אתה עולה על סולם כדי להדליק את המתג. חסר היגיון להשתמש בבריאה באופן שלא ראוי לאדם. להכניס את הבהמה שלך לדירה הזאת שנקראת העולם. ולהשתמש בה כמו בהמה. כמו שנתנו כבר את המשל, שקונים לאדם מחשב, והוא יושב בגינה, יושב על המחשב, ושמח, אומר, איזה כיסא נוח המחשב הזה. משהו נפלא, הייתי צריך לשבת על הרצפה במקום לשבת על המחשב. ואומרים לו, תשמע, יש שימושים יותר טובים למחשב. וכן, אבל עזוב אותי, ככה נוח לי, ככה נעים לי, ולא תוכל להפיק הרבה יותר, יהיה לך הרבה יותר נעים. אין לי כוח, זה לא בשבילי. אני כבר בן אדם, ותיק בחיים, אני כבר בן 22, אני כבר רגיל ככה. אבל אדם צריך לדעת שאם אפשר להשתמש אחרת בנפש שלו, למה שישתמש בה רק לפי הרגילות? למה שלא ישכלל אותה על פי התוכנית? אבל כדי לדעת מהי התוכנית, צריך ללמוד אותה. לכן אומר לנו מיטת הלילה, זה אחר כך מתחיל סדר של מיטת הלילה, שהם כל המדרגות והסולם שלב מתפתח המין האנושי. מטפס ועולה עד שמגיע לתכלית הבריאה, כמבואר לעיל. ושתי מציריות הללו, הם המבוארים לכל מקריהם, ופרטיהם בחוכמת הקבלה. אם כך, הובר לנו בהר היטב מהי חוכמת הקבלה, שהיא נותנת לנו את האפשרות להבין את התוכנית בשלב ראשון, ובשלב שני, לדעת איך ליישם אותה מבחינת הנפש של האדם כלפי אותה תוכנית. היות ואנחנו לא לומדים את הכל רק ממעלה למטה, אלא גם ממעלה למטה וגם ממטה למעלה באופן מעורב, אז צריך ללמוד את חוכמת הקבלה, כך שנוגעת לנפש האדם. כי הרי אני לא לומד רק איך בונים בניינים, אני לומד גם איך לדור בהם. והלדור בהם זה לא רק לפעול אותם בצורה חיצונית, אלא כפי שנראה בהמשך המאמר, שהשימוש בעולם הוא לא רק מה אני אעשה מבחינה חיצונית, אלא גם איך אני ארגיש, למה אני אכוון בדברים. אז אם כך ראינו עד כה במאמר, שהגדיר לנו מהי חוכמת הקבלה, אמר שלפועל, דהיינו לבורא, ודאי יש תכלית, והתכלית היא הרגש שכלי המוקנה לאדם שהוא החשוב ביותר בבריאה, והוא הקשר עם אלוקיו. שאלנו בשביל מה הוא עשה את כל הפרטים הגדולים האלה בבריאה. ואומר לנו, אתה לא צריך לדאוג, יש תכלית מאוד מאוד ברורה לבורא יתברך. והתכלית היא התוכנית שבה הוא ברא את הבריאה. וכל הבריאה הזאת באה בשביל שאתה תבוא ותדור בבריאה. וכן אתה צריך ללמוד בחוכמת הקבלה את שני הסדרים. את הסדר מלמעלה למטה כדי להבין את התוכנית, והסדר הבא הוא איך אתה תחיה את התוכנית הזאת ממטה למעלה. ואת שני הדברים האלה אתה צריך ללמוד בחוכמת הקבלה. אז מה אתה עושה? להגיד שאלה,
כן, אני גם שואל אותך, אז מה אתה עושה? נאמר, אתה נכנסת לדירה, ואתה לא יודע מה התכלית שלה, ואתה גם לא יודע מה לעשות. אתה לא יודע איך לדור בה, מה אתה עושה? איך תלמד? יש שם בדירה בארון איזה ספר שמסביר איך לגור בדירה. אולי כדאי לפתוח את הספר ולהסתכל. מה דעתך? אם יש כזה ספר שזה, האדריכל שם שם תוכנית איך להשתמש בדירה, לא כדאי להסתכל בספר הזה? כדאי, נכון? יש שם בארון, תסתכל בצד ימין שם. יש שם ספר, קוראים לו תורה. אומר, הסתכלתי, לא הבנתי. אומר, לידו יש עוד ספר, קוראים לו חוכמת הקבלה, הוא מסביר את התורה. תסתכל גם בספר הזה. ואם לא הבנת, תחפש מישהו שמבין, שיסביר לך את הספר. אבל אחרי שתמצא את הספר, אל תמשיך לחיות כמו שחיית קודם, אלא מה שאומר הספר. אם אומר ללחוץ על הכפתור הזה, תלחץ על זה. אל תלחץ על משהו אחר. ואם לא יהיה לך חשק, מה תעשה? תתגבר על החשק. ואם אתה תחשוב אחרת, מה תעשה? תשנה את המחשבה שלך. זה נקרא למעלה מהדעת. ולכן אין ברירה, צריך ללכת למי שתכנן. אם הקדוש ברוך הוא תכנן, צריכים ללכת אליו. אבל אם אין לנו קשר אליו, וישאיר לנו ספר, שנקרא ספר התורה. ואמרנו בספר התורה, כתובה התוכנית. ואם אתה לא מבין את התוכנית דרך ספר התורה, כי זה רק קווים וסרטוטים, ואתה לא מבין סרטוטים, יש תוכנית, איך זה נקרא? בתלת מימד, יש לך איזה, בתלת מימד באופן מאוד מאוד מוחשי. וזה בחומת הקבלה, שם אתה יכול ללמוד את זה. עכשיו השאלה אם זה חשוב לך או לא חשוב לך. אם זה חשוב לך, אתה תשקיע את זמנך. ולא תבזבז זמן סתם לגור, שאולי תצליח ואולי לא תצליח. כמו מישהו קונה מכשיר חשמלי, מתחיל לשחק איתו. יכול לקלקל אותו. יש לך הוראות איך להשתמש בו, למה אתה סתם משחק? אז יש אנשים נמהרים, שהם לא מוכנים לקרוא את ההוראות. יש אנשים מסודרים, מקבלים את הספר, קוראים את ההוראות, ואחר כך משתמשים. אבל יש כאלה לא. הם פותחים את הספר, אומרים, או, ספר ארוך. אני אשחק עד שאני אמצא. הרבה פעמים מקלקלים, הרבה פעמים תוך כדי משחק מתרגלים בצורת שימוש מסוימת, והרבה מאוד תכונות באותו דבר לא מגלים, וכל החיים לא מגלים אותם. ונשארים רק עם אותו משחק שלהם הקטן, ובזה משחקים, ובזה משתמשים באותו מוצר, ולא עושים שום דבר אחר. אותו דבר בני אדם. למדו דבר מסוים בחיים, את זה הם חיים, ולא מוכנים לראות שום דבר אחר, אומרים לנו, קצת תסתכלו בספר, אחר כך אפילו שהם רואים שבספר, אבל אני כבר התרגלתי. אני לא יכול להשתמש בזה אחרת. וזה מתחיל להיות בעיה. אנחנו צריכים להסכים ללמוד בצורה מסודרת. אומר, מה, אני אחכה שאני אגמור את כל הספר עד שאני אשתמש? לא, בינתיים נתנו לך תוכנית שימושית ראשונית, ולאחר מכן תוכנית שכלול אותה תוכנית. ובה צריך להסתדר. את מה? למה צריך ללמוד את התוכנית, איך בנו את הדירה, למה ללמוד איך לגור בדירה? זה אותו דבר. אם אתה לומד את התוכנית, אתה לומד גם איך לגור בה. זה הולך בד בבד. אם יש דברים שאתה לא צריך בשביל לדעת איך לדור בה, לא מגלים לך. זאת אומרת, בתוכנית מגלים לך רק את מה שאתה צריך כדי לגור בה. יש הרבה פרטים בתוכנית שלא אומרים לנו אותם. אבל גם כן אנחנו לא צריכים אותם. זאת אומרת, כשאני לומד גלגלתא, לא מספרים לי מה יש בגלגלתא, מספרים לי מה, רק מה שזה קשור לנפש האדם. אם לא, לא מספרים לי. יש המון מתודות בחיים. ודאי שאנחנו בחרנו במתודה המסוימת, שמבואר אותנו יפה על פי תורת הקבלה, אבל יש המון מתודות אחרות, שאם אתה לא מכיר או מודע באופן מספיק למתודה שאנחנו חיים לפיה, אתה בהחלט יכול לקבל אותם כדרך. ואז כשאתה בא לאחד כזה ומסביר לו שיש אחרת, כבר בסדר, שחיה אתה לפי שלך, אני אחיה לפי שלי. זה קיים, זה המון. כן. מה עושים? אז ככה, אם אתה קונה למשל מכשיר של
סוני, ובא איזה חפר משוק התקווה, או שוק בצלל, ומוכר לך את ה... ומוכר לך איזשהו ספר, הוא אומר, תשמע, במקום לקנות ספר ב-200 שקל, תראה ספר ב-10 שקלים, זיוף. ואתה רוצה לקנות ספר מזויף ב-10 שקלים במקום לקנות את המקור, אז אתה נכנס לבעיה. הוא אומר, אבל זה יותר זול. אבל זה בעיה. נכון, זה יותר קל לעשות את ה... לפעול לפי הספרים של הזייפנים, ולפעמים זה יותר נגיש אפילו, הספרים של הזייפנים, ולפעמים אפילו זה יותר מהיר, ובאותיות יותר גדולות, ואפילו מתוקות, אבל צריכים ללכת למקור, ואם המקור הוא הקדוש ברוך הוא, צריכים קודם כל לראות מי אומר שיש לו את ספר המקור, או מי שאומר שהוא המציא לבד. אז הרבה מאוד תורות פסיכולוגיות זה אנשים שהמציאו לבד. בין אלה שאמרו שיש להם את ספר המקור, ביניהם להתחיל לחפש. לא להתחיל לחפש מישהו שהמציא לבד, ואמר אני המצאתי לבד תוכנית, אלא קודם כל ללכת לספרי המקור. בתוך ספרי המקור צריך להתחיל לחפש. אבל רוב העולם לא הולך לספרי המקור. רוב העולם מקבל את התנ"ך כספר המקור. אז למה לא הולכת לספר המקור והולכת לכל מיני פסיכולוגים שהתורות שלהם משתנות מהיום למחר. בתוך התורה עצמה יש מציאות כזו שיש יחידים שהיו נביאים, נביאים יחידים שבאו ואמרו שהדרך שלהם היא הדרך הנכונה. אבל היו ביחד 60 ריבון נביאים שבאו ואמרו, אנחנו מעידים כ-60 ריבון אנשים שעמדו באיזשהו מעמד וקיבלנו תורה. למי נאמין? אם 60 ריבון עמדו במעמד, לעומת בן אדם אחד שעמד במעמד. עכשיו תחשוב לבד, יש פה כיתה שלמה, קבוצה שלמה שבאה ואומרת לך, אנחנו ראינו ככה, ויבוא איזה בן אדם אחד פותם, אנחנו לא, אני ראיתי אחרת. רוב הסיכוי שהוא נגוע, והם פחות נגועים, במיוחד אם אתה מסתכל על הדברים שלהם, והם נראים גם מאוד מאוד הגיוניים, חכמים, מסבירים הרבה מאוד דברים, וכן הלאה. עכשיו צריך להתחיל לחקור, איזה דרך היא נכונה. אבל סתם נגיד שהרבה דרכים, זה לא מספיק. שהרבה דרכים, אם כולם אומרים שהם נכונות, צריכים לבדוק מה המקור, ולפי המקור, מי שאומר שהוא המקור, צריך לפי זה לבדוק אם הוא באמת עונה לתכלית, או לא. ועל זה צריך לבדוק לאט לאט על פי האמונות היסוד של האדם. למה צריך גם את חוכמת הקבלה וגם את החסידות ולא הכניסו הכל בספר אחד שנקרא חסידות וגם את הכללים היו נותנים בחלק אחד? למה צריך את הדברים כאילו בצורה סמויה, בצורה מופשטת? כשבן אדם לומד רפואה באוניברסיטה, למה הוא לא לומד בקורס אחד את הכל? למה הוא לומד בכמה קורסים? למה לא מספיק קורס אחד שיכלול את הכל? מכיוון שאלה מגמות שונות. יש מגמה של השכל, יש מגמה של הלב, יש מגמה של החיבור ביניהם. אבל אם תלמד ישר את החיבור של תורת החסידות בין הקבלה לבין הלב, בין השכל לבין הלב, אז אתה לא תבין את השכל לבד ולא תבין את הלב לבד. לכן אתה צריך את השילוב שלהם. זה חסידות, ודאי שלהגיע לחסידות זה הדבר המושלם. אבל אנחנו רואים הרבה פעמים מי שמחזיק את החסידות לפעמים עזב את הקבלה, וכאלה שמחזיקים את הקבלה ועזבו את החסידות, ואנחנו צריכים ללמוד לשלב ביניהם. אבל גם כשמשלבים ביניהם, צריכים ללמוד אותם גם במגמות נפרדות וגם ביכולת לשלב ביניהם. כמו שאתה לומד דברים אחרים בחיים, אז אתה לומד דבר מסוים כדי לדעת אותו בצורה טובה, אתה לומד אותו בנפרד. אז אתה רוצה ללמוד, הרבה פעמים אתה רוצה ללמוד אפילו על מכונה, אתה לומד מתמטיקה, אתה לומד פיזיקה, אתה לומד אחר כך להפעיל את המכונה, אחר כך אתה לומד על בני אדם, כי הם צריכים לפעול על בני אדם, אחר כך אתה משלב את הכל, את תמונה אחת. כך לומדים כל דבר, גם ביהדות לומדים כך. בבקשה, אדם. הרב, הרבה פעמים שאדם פועל תוכנית מסוימת, הוא בטוח שהוא פועל אותה נכון, והוא לא תמיד רואה שהוא פועל לא נכון לפי התוכנית שסידרו לו, שבנו את הבית. האם יש איזה סימנים או דרך בדיקה שאדם יכול לעשות לעצמו לראות אם הוא פועל נכון את התוכנית? הסימן לאדם שרוצה, שלא רוצה לראות את האמת, הוא שכשמראים לו איזושהי נקודה שהוא מקשיב מעבר לעצמו.
אם הוא לא מוכן להקשיב מעבר לעצמו, מעבר לנקודה שבה הוא נמצא ממילא, זאת אומרת שהוא לא יקשיב לך, הוא לא רוצה לדעת האמת. הוא מעניין אותו רק תאוות ליבו, מעניין אותו רק מה שמתחשק לו, לא מעניין אותו מה היה האמת. אדם, לפני שמקשיב, צריך להיות מחויב. אם אני יודע שהאמת היא אחרת, אני אלך אחריה. אבל אם לא, אפילו לעצמו, לא לבן אדם מולו. אם לא, משהו שלא מקשיב בצורה אמיתית, בצורה נדיבה. ההקשבה צריכה להיות מחוץ לעצמו. ההקשבה צריכה להיות מחוץ לתאוותיו. אחרת השופט הוא לא שופט נקי, הוא שופט משוחד. אז אם אדם מסתכל בצורה משוחדת, הוא לא יכול להקשיב לאמת. כדי להקשיב באופן לא משוחד, האדם צריך להיות בעל כוחות של התגברות. צריך להרגיל את עצמו להיות יכול לפעול מעבר לעצמו. אם הוא לא מסוגל לפעול מעבר לעצמו, אין לו שום סיכוי להקשיב בצורה נדיבה, כי אחרת אם הוא יקשיב ולא יפעל את הדבר, הוא יצטרך תרוצים כל הזמן. אז רוב האנשים האלה משנים את האמת, ואומרים זאת לא האמת. לכן, אדם צריך להיות אמיתי, ואם הוא לא אמיתי, והוא לא רוצה לשמוע מה האמת, אין מה לעשות איתו. צריכים לייצר לו לאט לאט סביבה, עד שהוא יבין שהאמת היא אחרת. אם לא, אז לא, אתה רואה שגם הקדוש ברוך הוא לא מכריח אותנו. אלא נותן לנו באריכות הזמן להבין לאט לאט מהו הסדר הנכון. ואנחנו צריכים להתחכם כל פעם ובכל דור ודור, החכמים התחכמו לנו ונתנו לנו את זה בגוונים כאלה או בגוונים אחרים, בתרגילים כאלה או בתרגילים אחרים, העיקר שננצל מהתביעה הזאת. איך הוא מסביר בעל הסולם? פעם הרימו אותנו מהלב, פעם הרימו אותנו מהראש, ועל שם טוב בא והרימו אותנו מהלב, הרי קדוש הרימו אותנו מהראש, אנחנו טובים. אבל צריכים להסכים לצאת מהתביעה הזאת, אבל זה תלוי בנו. אם נסכים לוותר על האנוכיות שלנו ועל הגאווה, אז נוכל להתחיל לצאת. אם לא, יהיה קשה מאוד בגלל שנקשיב לאמת.